והרעיון המקורי היה, התקשרתי ליסמין, חברה טובה ששותפה לקטע, ואמרתי, תקשיב, יש לי רעיון שנחרבן על כל מדינות העולם, על כל הדגלים. בהתחלה יש בעיה עם קאקי, כאילו כולם חושבים שיש לי מה זה יציאות טובות, כאילו, אבל אני, מה זה עם הצירות, אני מכורה לנרות גליצרין מגיל 15, ואני, הדגל ישראל ניסיון ראשון לא הצליח. ואנחנו מספרים את החורקים של הקאקי, כאילו אף אחד לא יודע שניסיון ראשון לא הצליח, לא צלח, יצא לי משהו כזה קטן. היא הייתה נורא אמביציוזית, לקחה את הדגל, שטפה במים וסבון ופרסה, כאילו, לחכות ליום המחר. יום המחר פשוט יצא לי הפסח, זה היה במלון בברלין. זה היה כל כך כיף, כאילו, זה היה אחד הדברים הכיפים שהרגשתי בחיים שלי, זה לחרבן על דגל ישראל. זאת אומרת, החרבון היה, וזה הייתה כמו פצצה אווירית כזאת מלמעלה, כי רואים אותי בהתחלה עומדת, וכזה, אתה מרגיש שאתה מפציץ את כולה, וזה היה כל כך כיף. וזה, אתה יודע, הרגשתי האישה הראשונה, אמרנו בהתחלה, אמרתי, זה צעד קטן לאישה, צעד, לא צעד, קאקי קטן לאישה, קאקי גדול לאנושות. כאילו, זה פשוט היה ככה, כאילו, זה היה כל כך כיף, זה היה הרגשה באמת. הרגשתי איך ניל אמסטרונג הרגיש. אני פשוט הרגשתי אותו דבר. ואז פשוט המשכנו את כל הפרויקט הזה, המשכנו את כל... המשכנו את כל הפרויקט הזה בעצם בארץ. עכשיו חילקנו לנו את הדגלים, אז חלק הדגלים של אויבי המדינה לא יכולתי כל כך אויבי המדינה לקחת, כי פחדנו שיחטטו לי והרי ימצאו דברים, דגל איראן וכאלה, אז הם... אז לקחתי דגלים של מדינות ערב שהם כביכול כמו ערב הסעודית. רגע, את איראן לקחתי? כן, נראה לי את איראן הכבנו ממש ב... היה לי קופסת חטיפים כזה, שתבין כמה אנחנו כאילו היינו צריכים להחביא, זה כאילו אנחנו מבריחות איזה סמים, מתחת לקופסת חטיפים, על זה את החטיפים, ככה הברחנו את דגל איראן לישראל. מה שהיה כזה, זה הכל, זה היה מבצע, זאת אומרת, עכשיו אני לא גרה לבד בבית, אז זה כזה, וואי, רגע, אם שלא עוד מה צריכה להגיע, שנייה, וואי, הכפפות היו מוכנות, הסמרטוט, מהר מהר לאסוף הכל, לשים בפנים, ומהר לזרוק לסבל, אתה מרגיש כאילו, כאילו אתה רצחת ואתה הולך ל... פשוט להחביא את הראיות ולחסל את הראיות, זה היה ממש ככה, היי אמא, מה נשמע, מה קורה, כאילו, ואף אחד, מה שמוזר שהם ראו שהגעתי עם מלא דגלים לזה, ואף אחד לא שאל אותי מה את עושה עם הדגלים האלה, כאילו, הם היו לי על השולחן פשוט. ואני לא יודעת, זה היה כל כך כיף, זה פעם ראשונה שכל כך היה כיף לי לחרבן, כאילו אני אוהבת לחרבן, אבל זה היה פעם הראשונה שממש אהבתי לעשות קאקי, כאילו הרגשתי משמעות שאני עושה משהו חשוב, כאילו אחרי כל קאקי יש סיפוק אדיר, מה שאין לי, יש לך סיפוק אחרי קאקי, אתה מרגיש קצת יותר קל, זה פה היה משהו שאי אפשר לתאר.